בזה. אז זה, המן עשה פה זה קטע יפה, אבל החשבורש לא מבין אותו. החשבורש מה אומר? תביא בבקשה את ושתי. תגידי, מה אתה מטומטם? גם הגויים, יש משפט של גויים שאומרים, משפט של גוי שאומר, שלושה דברים גבר לא נותן. את האישה, את הרכב, ואת הרכב לאישה. כן? הייתה איזו אישה אחת קשרת לבעלה, היא אומרת לו, אני עשיתי תאונה קטנה עם הרכב שלך, אבל לא יודע, המוסכניק, המוסכניק מדבר איתי על חיסונים. אומר לה, גברת, total loss זה לא חיסון. היא חשבה, total loss, total loss, כן. total loss, הלך הרכב, גברת. total loss זה לא חיסון, הלך הרכב לגמרי, כן? אז אישה רבה לבעלה, אמרה לו, יש לי שתי בשורות. אחת רעה ואחת טובה. אומרת, תתחילי מהטובה. היא אומרת, הטובה היא שהקריות של המסדה, של התאונה, מה זה עובדות חזק, חבל על הזמן. קריות של התאונה. אני לא צריך להגיד הרעה. הבנתי, זה בסדר, גמור, אין בעיה. הבנתי.